עכשיו לגבי רע"מ, לא צריך את רע"מ. צריך בחירה ישירה כדי לצאת מהפלונטר הפוליטי ולהרכיב ממשלה יציבה. אתה לא, אתה ברגע שאתה נבחר, אתה מקים את הממשלה. זה מה שהחוק המוצע יגיד. וזה פותר את כל השאלה הזאת. אני חושב שזה דבר שצריך לעשות אותו. שאלת שאלה שנייה. לא, אבל אם לא תהיה בחירה ישירה, אם תהיה מוכן להישען על רע"מ, זאת השאלה. אמרתי, אני רואה רק פתרון אחד. יש רק שתי אפשרויות עכשיו. אין יותר אפשרויות. כלומר, רע"מ כאופציה להישען... האפשרות היחידה, שתי אפשרויות בלבד. או שאנחנו, רק שתי אפשרויות, או שאנחנו הולכים לממשלת שמאל, לדעתי ממשלה שעם ניגודים פנימיים, שמים שם מלא טענה ימני, זה בניגוד גמור להבטחות שבנט נתן בבחירות, זה בניגוד גמור לרצון הציבור. הציבור בחר 65 מנדטים ימניים. עכשיו, כדי לתת לה, לפתור את הבעיה האישית שמעלים, האם הציבור רוצה, הציבור לא רוצה, יש פתרון פשוט. פתרון פשוט. הולכים לבחירות ישירות לראשות הממשלה, ובזה יוצאים מהפלונטר הזה. אין אפשרויות אחרות, ולא צריך גם. ולא צריך גם פתרונות אחרים. אדוני ראש הממשלה, לגבי רם, עוד חזרה קטנה. אמרת שלא לא, לא צריך את רם, אבל לאורך כל הזמן הזה הייתה איזושהי עמימות. מה, מדוע זה היה כל הזמן הזה? האם לא צריך וזה פשוט כל כך... ולמה מנסור אבס כן חיכה? הוא אמר עלינו הבוקר לאולפן, שהוא ציפה שתצא נגד ההסתה של סמוטריץ' כלפי המפלגות הערביות. אני נגד הסתה, נגד, קודם כל אני נגד הסתה, אני בעד הציבור הערבי. אני בעד להכניס אותו ולעזור לו. במובן הזה אני בטוח שאפשר למצוא שיתוף פעולה בהרבה תחומים. אבל אני מתחתחילה אמרתי, אני רוצה להגיע למצב שאנחנו מקימים ממשלה ימנית. והדרך להקים ממשלה ימנית, בלי הצורך להישען על גוף זה או אחר, זה ללכת לבחירות הישירות. אני חשבתי שאפשר לעשות את זה גם בלי זה. קיוויתי שגדעון סער יצטרף. אני עדיין מקווה שהוא יצטרף. קיוויתי שאחרים יבואו. אבל אם זה לא בא בדרך הפשוטה הראשונה הזאת, יש מוצא.